It's a Zafrir Patt, אני עובד בפיליפס, ואני אעביר סשן כרגע באופטימיזציה של CUDA. אני רוצה לחלק את המצגת לארבעה חלקים. חלק ראשון, איזה overview קצר. טרמינולוגיה, כולם מסדרים. טרמינולוגיה בסיסית, אני אעבור הלאה ל-execution model של CUDA ונמשיך במודל, CUDA memory model, ונתחיל בנושא של CUDA optimization, הנושא הוא גדול הרבה מעבר לזמן שלנו, אבל נתחיל בנקודות ראשונות. אני מניח שכל אחד מאיתנו יכול לעשות גוגל ולראות את האתרים של CUDA. אני רוצה לציין במיוחד, מי שרוצה כאילו לראות את התוכניות החשובות, זה כמובן האתר של NVIDIA, CUDA C Programming Guide, יש גם ב-PDF, יש את ה-CUDA C Best Practice Guide, ומשהו מאוד מעניין לטובת אופטימיזציה זה ה-CUDA Experiment, שבו יש לנו ממש אינסייט, ממש איך הדברים באופן פנימי עובדים ואיך אפשר להשתמש בידע הזה כדי לעשות שימוש יותר טוב בדיבייס. יש גם מרק אריס בלוג, סטאק אוברפלו, ויש מלא אתרים נוספים. אז בואו נתחיל עם הנושא של CUDA Overview Basic Terminology. טוב, הטרמינולוגיה הראשונה זה ILP. ILP זה מושג שהוא מאוד רווח בשימוש בטכנולוגיה, כמובן הוא קיים גם כמובן ב-CPU, אבל ב-GPU הוא מאוד נרחב גם בהארדוור וגם בסופטוור. ILP זה בעצם מגמול של תהליכים, יכול להיות אוברלאפ, יכול להיות פרלל, אקזקיושן של פקודות שהן למעשה בלתי תלויות. ובעצם כל הרעיון זה בעצם פקודה שהיא לא מתבצעת בקלוק סייקל אחד, אלא מספר קלוק סייקלים, עוד מעט אנחנו נראה את זה, אנחנו פשוט תוך כדי השלב הראשון, אתם יכולים להתקדם, תוך כדי השלב הראשון, אם יש לנו CUDA שמתחלקת לארבעה תהליכים, אז אנחנו בשלב הראשון, שאנחנו מבצעים את הסטפ הראשון ועוברים לסטפ השני, יש לנו שלוש CUDAות בלתי תלויות, כבר בשלב השני נכנסת CUDA שנייה, בשלב השלישי, שהעד כבר עובר לשלב השלישי של האקסקיוט, כבר המולט, שזו CUDA שנייה, עוברת לשלב השני, והCUDA השלישית נכנסת לתהליך. כל התהליך הזה זה בעצם נקרא פייפליין פרוססור, וזה בעצם דיווי שמממש את זה, הוא בעצם מממש את העקרון של ILP, שהוא בעצם מסוגל לזהות מולטיפלי אינדיפנדנט אינסטרקשן ולבצע אותם במקביל או באוברלאפים. הטרמינולוגיה של CUDA זה הוסט, כמעט כל הדוקומנטציה, הוסט זה CPU, דיווי זה GPU, SM זה המרכיב הבסיסי של CUDA, זה בעצם יחידת עיבוד נפרדת, ובעצם כל device של CUDA מכיל מספר מסוים של SM. אנחנו בעצם נוכל לומר ששני SM'ים, שני devices, יש להם את אותו compute capability, הם מורכבים באותו SM'ים. ה-SM'ים שלהם הם זהים. מה זה SM? זו אותה יחידה שעושה את העיבוד, ובכרטיס יש מספר כאלו. Compute Capability זה בעצם קובע את הוורסיה של ה-SM, שהיא מתחלקת ל-Major Revision, שזה בעצם הקור ארכיטקטור, וה-Minor Revision זה בעצם שיפור הדרגתי של הארכיטקטורה, והיא בעצם נותנת תיאור יותר מדויק של ה-Device. רגע, שנייה אחת. למה אנחנו בעצם צריכים לדעת מה זה ה-Compute Capability שלנו כדי שנוכל לקמפל אותו? הקוד שלנו, אנחנו, יש איזו נקודה בתוך הקומפיילר שהוא בעצם מבקש אותנו לאיזה Compute Capability לקמפל, מה קורה אם אנחנו רוצים לקמפל את זה לכמה פלטפורמות, יש לנו אפשרות לקמפל את זה סימולטנית לכמה פלטפורמות, אולי נראה את זה אחר כך שנעבור ל-Visual Studio, ואז בעצם אנחנו, הקוד בעצם מתקמפל עם כמה instruction set לכל
לכל אחד מהcompute capability האפשרי שאנחנו רוצים להריץ את זה. אנחנו בפיליפס מקבלים את הקוד שלנו לשני פלטפורמות, זה פלטפורמה של 3.5 זה קפלר ו-6.1 זה פסקל, כי בשטח יש לנו שתי מכונות שונות. אוקיי, אז אלו בעצם שישה דורות של ה-NVIDIA מטסלה עד וולטה, יש באמצע פרמי, קפלר, מקסוול ופסקל. בואו נעבור הלאה ל-Compute Capability. אנחנו רואים פה שבעצם יש הגדרה מפורטת לגמרי לכל Compute Capability, כמה קורים יש לו מסוג של פלוטינג, מסוג של דאבל, כמה יש לו רגיסטרים, כמה יש לו שייר ממורי, כל דבר מוגדר. שיש לנו Compute Capability, אנחנו בעצם יודעים בדיוק את ההגדרה. למה זה חשוב לנו? זה חשוב לנו כי בניגוד ל-CPU שאנחנו בעצם רוצים לעשות קוד ג'נרי שלא ממש מתחשב בהארדוור, בקוד GPU לפעמים אין לנו מנוס מלהביא בחשבון שיקולים שהם אילוצים של מערכת. אני יותר מפעם אחת עלה לי לראש רעיון לפתח אלגוריתם שנראה שהוא ממש אופטימלי, אבל בחישוב מהיר הגעתי למסקנה שהוא דרוש יותר מ-48 קילו בייט של ממורי, לכן הוא פשוט לא ניתן לשימוש, וזה מגבלות שאנחנו פשוט עלולים להתקן בהם אם אנחנו לא נביא אותם בחשבון. בואו נעבור לדיווייס. יש לנו פה תמונה של דיווייס, והדיווייס כעקרון של קודה מורכב משלושה חלקים. יש לנו מספר יחידות של SMים, יש לנו Global Memory שנמצא בתוך הדירה, ויש לנו L2 קשת בגדול באופן, השימוש העיקרי שלו זה לעשות קשינג ל-Global Memory, הוא יכול לשרת אותנו גם ל-Local Memory, אנחנו נראה בהמשך מה זה ה-Local Memory. זה תמונה מתוך ה-White Paper של פסקל, כל היחידות האלה שאנחנו רואים זה בעצם SMים. יש לנו פה את ה-L2 קש, הוא בעצם תוצר של בעצם שמונה memory controllers שכל אחד נותן לנו בעצם חצי מגבייט, ובסך הכל נותנים לנו ביחד 4 מגבייט, והם עושים קשים ל-GPU memory של 16 גיגבייט. בואו נעבור הלאה. ובעצם אם אנחנו נתמקד ב-SM, אז בעצם ה-SM עצמו מורכב מ-instruction cache, אנחנו עוד מעט נראה את זה בדיאגרמות. יש לנו cache memory שבעבר בארכיטקטורות ישנות פרמי וקפלר הוא היה בעצם שותף יחד עם ה-L1 cache. מארכיטקטורה של מקסוול ואילך, share memory יש לו את ה-dedicated cache. יש לנו את cache L1 הוא בעצם cache בניגוד ל-L2 שמשתף את כל ה-SMים, L1 הוא כמובן רק ל-SM בודד, והוא משרת בעיקר את ה-Local Memory, אפשר גם לקנפג אותו שישרת גם את ה-Global Memory. עכשיו יש לנו שני Processing Blocks, כל בלוק יש לו Instruction Buffer, Warp Schedule, על זה אנחנו נתעכב, נפרט יותר בהמשך. יש לנו Dual Dispatch Unit, שבעצם כל הרעיון שלו זה לבצע שתי פעולות במקביל, אם ניתן, אם הן בלתי תלויות. כל הרעיון זה IMP כמו שדיברנו קודם, רגיסטרים זה הכוונה 32 ביט, ופרוססורים של פייפליין. פייפליין זה אומר שברגע שאנחנו מקבלים את הפרוססורים האלו לביצוע, אנחנו לא יכולים תמיד לצפות שאחרי קלוק סייקל אחד הם יחזרו אלינו, הם יבוצעו עבורנו, כי יש להם פייפליין שהם משרתים במקביל מספר קליינטים. יש להם בקנה שורה של עבודות, ולכן ה-latency, מה שאנחנו עוד מעט נגיע אליו, הוא לא תמיד clock cycle אחד לפעולה. יש לנו double position, יש לנו LDST unit. LDST unit זה אותם יחידות שמשרתות אותנו לטובת log ו-store של shared, global ו-local memory. תכף אנחנו נראה בהמשך מה המשמעות של כל אחד מהזיכרונות. ו-special function unit שבעצם הפקודות שבעצם מאפשרות לנו לעשות פונקציות מורכבות כמו סינוס, קוסינוס, אקספוננציאליות וכו'. הלאה. זה תיאור סכמטי של SM1, כמו שאנחנו רואים, יש לנו שתי יחידות, שמאלה, משמאל ומימין, כל יחידה יש לה רגיסטר Dual Dispatch Unit, וכל הירוקים האלו זה בעצם
floating core, והכתומים האלו זה double precision, אלו LDST, זה load the store unit, ו-SFU זה special function unit. פה יש לנו את ה-L1, ופה את השארד מורים. יש, איך אנחנו בעצם, אם אנחנו רוצים לתרקר, עומדות לרשותנו API של CUDA, שהוא בעצם מאפשר לנו לדעת את הפרופרטי, לקבל את כל הפרופרטי באיזה מבנה אחד, או אם אנחנו רוצים לתשל על מבנה מסוים, כלומר, לדעת מה מספר הפרדים, המקסימום פרדים לבלוק, אז יש לנו לכל אטריביוט, אנחנו יכולים לתשל ולקבל את התשובה. בואו נבוא עכשיו לקרנל. קרנל של CUDA זה בעצם פונקציה שבעצם בדרך כלל לונץ' על ידי ההוסט ורצה בצורה אסינכרונית על הדיווייס. תכף אנחנו נסביר מה זה בדרך כלל, אבל הקוד בעצם יש לו את הגלובל, הגלובל אומר בדיוק מה שאמרתי כרגע, זה מההוסט ורצה לדיווייס, הוא רץ אסינכרוני. אנחנו בעצם מריצים את על ידי מספר ארגומנטים שהם נמצאים בתוך הטריפל ברקט האלו, ששניים מהם, כל הארגומנטים בתוך הטריפל ברקט הם מה שנקרא execution configuration, שניים הראשונים הם מנדטוריים, זה grid size וblock size, אני רוצה תכף נגדיר אותם, שני האחרונים הם אופציונליים, ובעצם אמורים להגדיר השלישי את ה-shared memory, באופן דינמי, כמה אנחנו רוצים להשתמש ובאיזה סטרים נעבוד, שוב, זה אלו נושאים שאנחנו בהמשך נראה מהם. הקרנל קוד רץ על כל הפרדים רצים כמובן במקביל, ואיך אנחנו יכולים בעצם לדעת איך בעצם לתת לכל פרד את העבודה שלו. בשביל זה בעצם NVIDIA מעמידה לנו built-in variable, שאני נמצא בתוך הקוד, בעצם לכל אינסטנס של פרד יש את ה-built-in variable שבעצם בעלי ערך שונה לכל פרד. אם אני נמצא בפרד מסוים, אני אקבל את הפרד IDX, שזה בעצם נותן לי את האינדקס של אותו פרד שבו כרגע האינסטנס הנוכחי שבו אני נמצא, הבלוק ID אומר לי באיזה בלוק אני נמצא, והבלוק דין זה בעצם הדיימנשן של הבלוק. למה אמרנו שבדרך כלל מקודה 3, קומפיוט קייפיביליטי 3.5, בעצם NVIDIA מאפשרת לקרוא מקרנל לתוך קרנל, כל הרעיון של הדיינמיק פרלליזם זה בעצם לאפשר בעצם מקרנל, אשמח בסיום הקרנל להעביר את השרביט לקרנל הבא, מבלי בעצם להזדקק להוסט שבעצם יעביר את הניהול של כל התהליך. אם אני רוצה תהליך מקרנל אחד לקרנל שני לקרנל שלישי, וזה תלוי גם בתוצאה שבקרנל מסוים מתקבלת, ואני רוצה שהקרנל יחליט לאיזה קרנל הבא יעבוד, אז אני בעצם זקוק לדיינמיק פרלליזם, וזה אומר בעצם אני רוצה להפעיל מתוך קרנל קרנל אחר, זה אפשרי, בדרך כלל אנחנו מפעילים את ההוסט. Device, device variable זה פונקציה שרצה על ה-device, הקימורד זה device, יכולה להיקרא מתוך קרנל או מ-device אחר, יכולה להיות גם כמובן טמפלייטית, בעצם יש לה, לכל הסינטקס של הקרנל קוד, יש לו יכולות, נמצא בתוך הדוקומנטציה של NVIDIA, אבל יכולות C++, הרי טמפלייט זה לא דבר שנמצא ב-C, זה חלק מהשפה של C++, אז חלק מהתכונות זה פונקציה שבעצם C-like, אבל יש לה את היכולות להשתמש ב... יש גם אוטו, אפשר להשתמש, יכולות של C++ גם קיימות, יש טבלה שאומרת לנו בעצם במה אנחנו יכולים להשתמש ובמה לא. בואו נלך כרגע להגדיר בעצם את כל המבנה של הביצוע של CUDA. אז נתחיל ב-level הכי תחתון זה פרד. פרד של CUDA הוא בעצם extremely lightweight, הוא ממש קל בלי השוואה ל-CPU פרד, משום שאין לו בעצם context switch. הוא בעצם כל הריסורס שהפרד נחוץ לו, הוא בעצם מקבל אותו הקצה בזמן שה...
קרנל רץ הוא בעצם בלוק רץ, ברגע שהבלוק נכנס לריצה הוא בעצם מעניק לכל קבוצה של פרדים ולכל פרד את הריסורס שהוא נחוץ לו, והריסורס הזה נשאר איתו עד שהוא מסיים תפקידו, אין את הנושא הזה שקוטל סוויץ', הוא יוצא ונכנס בצורה מהירה כמעט בלי עלות של קוטל סוויץ'. הוורפ זה איגוד של בעצם 32 פרדים שמרצים ביחד, ובעצם במתכונת די דומה לסימדי, קוראים לזה בעצם CUT, שזה Single Instruction Multiple Thread, וכל וורפ זה בעצם יש לו את ה-Instruction Address, יש לו את ה-Register State, והוא בעצם יכול להתנהל בצורה עצמאית. הוא רק צריך, בעצם מה שחסר לו לוורפ כדי לרוץ, זה רק לתת לו בעצם גישה לריסורסים, ואז הוא בעצם עצמאי. אני פה, אני רק רוצה לציין שאני בעצם קצת עושה הבחנה, אני מדבר על הוולטה, בוולטה יש מהפכה, ואני קצת לא רוצה להחריג את הוולטה. בוולטה כל הפרד ופרד, בניגוד לכל הארכיטקטורות, עד פסקל שכל הפרדים, בעצם אי אפשר לשלוט בכל פרד בנפרד, אלא רק בקבוצה של וורפ. רק מארכיטקטורה של וולטה ניתן בעצם לשלוט בכל קודה פרד בנפרד, עד פסקל, בעצם כל הפרדים מנוהלים ביחידות האלו של וורפ. מה זה בלוק? בלוק בעצם מחולק לוורפים, ובעצם החלוקה היא תמיד זהה. איך היא נעשית? כל ה-32 פרדים הראשונים תמיד זה הוורפ הראשון, כלומר מ-0 עד 31, מ-32 עד 63 זה הוורפ השני וכך הלאה. זה חלוקה לבלוקים, ואם אנחנו מסתכלים למעלה, יש הבלוקים מוגדים בגרידים. גרידים זה בעצם אוסף של בלוקים. בעצם אפשר לשאול למה אנחנו צריכים את כל המבנה ההיררכי, נתקדם קדימה. בעצם מה אנחנו רואים פה? קרנל מבוצע על ידי גריד. גריד זה אוסף של בלוקים. גריד למעשה מבוצע על ידי אוסף של בלוקים. כל בלוק זה אוסף של וורפים, וורפים זה אוסף של פרדים. מה בעצם הרעיון של בעצם להכיל היררכיות כאלו? למה בעצם שלא נכיל ישירות אוסף של פרדים? כל הרעיון הוא שבבלוק יש אפשרות לשתף דברים שאני לא יכול לשתף אותם ברמה של גריד. וזה נראה בהמשך, כמו שרד ממורי. זאת אומרת, ההיררכיות האלו יש להם משמעות של אפשרות של ביצוע, תוך כדי הביצוע, אם אני רוצה לשתף מידע של וורפינג בתוך אותו בלוק, אני יכול לעשות את זה, וזאת המטרה בעצם של ההיררכיה הזאת של בלוק מתחת לגריד. בעצם אמרנו שבעצם קודה שאנחנו עושים לונץ' לקרנל הוא רץ אסינכרוני. איזה פקודות נוספות רצות אסינכרוניות? הפקודות שרצות זה בעצם פקודות שהעתקה from to לאותו device, יכול להיות אותה מכונה, יש לנו יותר מ-device אחד, כל זמן שאני מעתיק מ-device ל-device, זה תמיד בעצם נעשה אסינכרוני לאוס. והעתקה של כל העתקות, קודה ממסט, קודה ממסי-PY, כל הפקודות האלו שיש להם סיומת אסינק בסוף, כל הפקודות האלה הן בעצם אסינכרוניות. זה צריך לזכור. אם אני רוצה לעשות, לעבוד בצורה אסינכרונית, אני צריך בעצם לדאוג שה-host memory is pinned. is pinned זה אומר שהוא page locked. בואו נלך קדימה, מה המשמעות של הפינד אוסט ממורי? יש לנו שקף מאוד יפה של מרק אריס. בעצם כל העתקה בין ההוסט לדיווייס סימלסלי עוברת דרך פין ממורי, גם שלא ביקשנו. ברגע שאנחנו מעתיקים מההוסט, שבי דיפולט הוא תמיד פייג'ד ממורי, אז העתקה תמיד מתבצעת דרך איזה שלב ביניים שאנחנו מעתיקים לפין ממורי, ומהפין ממורי הולך לדיווייס, וכנן גם בכיוון ההפוך. אם אנחנו רוצים לייעל את התהליך ולחסוך את השלב הזה מהפייג'ד לפין ממורי, אז אנחנו יכולים ישר לחצות את הזיכרון שלנו
בצורה של פין ממורי, והמעבר בין הדיווייס לבין ההוסט יהיה הרבה יותר מהיר. כמובן שיש לזה איזשהו מחיר ואנחנו צריכים להיזהר, כי אם אנחנו עושים overuse בכל הנושא של פין ממורי, אנחנו מגבילים את מערכת ההפעלה ומקשים עליה, ברגע שאנחנו מונעים ממנה לעשות את הפייג'בל של דפים, ושימוש רב יותר מדי בפין ממורי פשוט יכול לפגוע בביצועים של המערכת. עכשיו בואו נעבור לקונקרנסי. קונקרנסי, כשאנחנו מדברים על קוטה סטרים, זה בעצם קוטה סטרים בעצם זה די המקבילה של CPU פרד, זה בעצם אוסף של פקודות, קרנל או קודה קומנד, שזה יכול להיות קופי, דיווייס להוסט או הוסט לדיווייס, שהם מבוצעים באותו סדר שהם נכנסו לקרנל, לסטרים. עכשיו, למה אנחנו בעצם רוצים לעשות שימוש בסטרים? אנחנו רוצים בעצם למקבל תהליכים בדיווייס. איזה תהליכים אנחנו יכולים למקבל? למשל, דוגמה, אנחנו רוצים לעשות בסטרים אחד להריץ קרנל, בסטרים שני במקביל להריץ התקה מהדיווייס להוסט, מסטרים שלישי להריץ מההוסט לדיווייס, התקה מההוסט לדיווייס, ואנחנו גם באותה הזדמנות יכולים ורוצים גם שה-CPU יעשה את העבודה שלו. כלומר, כך אנחנו נמצא את כל היכולות של הדיווייס, להעתיק מדיווייס להוסט, מהוסט לדיווייס, להריץ קרנל, וגם שה-CPU ימתין, זה בעצם המקבול האולטימטיבי. אנחנו צריכים לזכור שקונקרנסי יכול להיות, של העתקות יכול להיות רק שבכיוונים שונים. כלומר, אנחנו לא יכולים בדיווייס כרגע להעתיק מדיווייס להוסט, ושוב מדיווייס להוסט במקביל מסטרים אחר, אלא אני יכולים למקביל כל זמן שההעתקה היא בכיוונים שונים. עכשיו יש שאלה מעניינת, האם אנחנו יכולים להריץ שני קרנלים במקביל בסטרים שונים? והתשובה היא נורא פשוטה, זאת אומרת מי שמנסה את זה או ניסה את זה, זאת אומרת אם כל קרנל, הריסורס שהוא דורש הם כאלו שהדיווייס יכול לספק את שני הקרנלים בו זמנית, הדבר ניתן, ושני הקרנלים יכולים לרוץ בו זמנית בשני סטרימים שונים, אבל במידה וכל אחד מהקרנלים דורשים ריסורס, זאת אומרת דורשים את כל הריסורס שקיים ב-GPU, אז כל מה שיהיה זה אינטרליב, זאת אומרת כל ה-GPU יעשה, יפעיל לסירוגין, פה פקודה מהסטרים אחד, פה פקודה מסטרים שני וכך הלאה. הוא לא יאפשר לשניהם ביחד אם הוא לא מסוגל לתמוך בריצה מבחינת הריסורסים של שני הקרנלים בו זמנית. יש לנו מקודה 7 גם את היכולת בעצם להצמיד לכל CPU thread default stream משלו. כל הרעיון זה בעצם באופן לא לאלץ אותנו בעצם לעבוד עכשיו לייצר לכל host thread את ה-CUDA stream, אם זה ניתן, אז אנחנו, אם אנחנו מעוניינים בעצם את האפשרות למקבל, אז אנחנו יכולים להשתמש באופציה הזאת, שבאופן אוטומטי לכל thread של ה-host שרוצה להשתמש ב-CUDA, ייווצר באופן אוטומטי stream שלו. מה זה ה-default stream? ה-default stream זה אותו stream שנקבע באופן דיפולטיבי, אם אנחנו ראינו ב-execution configuration את אותם ארבעת פרמטרים שאמרנו לשישי ורביעי הם דיפולטיביים, ואם אנחנו באמת לא מספקים, מה שעובר בתור ארגומנט רביעי זה הנל, זה האפס, זה הנל, הנל סטרים, הנל סטרים זה בעצם ה-default stream שהוא הדיפולט שמוענק לקרנל באופן אוטומטי אם אנחנו לא קבענו סטרים מסוים עבורו. עכשיו, מתי אני נרצה בעצם להשתמש בדיפולט סטרים? כאשר בעצם קונקרנסי זה לא נושא שאנחנו בעצם מעוניינים בו, או לא זקוקים לו, ואנחנו רוצים לפשט את החיים שלנו. אנחנו את הקוד שלנו פיתחנו במוצר שאנחנו מפתחים, התחלנו לפתח בדיפולט סטרים, באיזשהו שלב היינו צריכים לשתף באותו דיווייס אפליקציה מהולנד,
על אותו מערכת, וראינו שאם לא נעבור כל אחד להשתמש בסטרים בנפרד, הם פשוט מפריעים אחד לשני. למה מפריעים לשני? כי שימוש בדיפולט סטרים מייצר אימפליסיט סינכרוניזיישן. ומה זה אומר? זה אומר שבעצם ברגע שאנחנו מפעילים איזושהי פקודה בדיפולט סטרים, היא לא תתחיל להתבצע עד שכל הפקודות בכל הסטרימים שנשלחו לפני אותה נקודת זמן ששלחנו את הפקודה לדיפולט סטרים, עד שכל הפקודות האלו לא יסתיימו, ומצד שני כל הפקודות ששלחנו בכל הסטרימים אחרים אחרי ששלחנו את הפקודה לדיפולט סטרים לא יתחילו להתבצע עד שהפקודה של הדיפולט סטרים בעצם תסתיים. מה בעצם הרעיון של כל המגבלה הזאת של הדיפולט סטרים? המגבלה הזאת בעצם באה למנוע מצב שאם אנחנו מסטרימים שונים אמורים לגשת לאותו גלובל ממורי, לא נהיה לגמרי בטוחים לאיזה ערכים אנחנו מצפים לקרוא בגלובל ממורי, משום שכל מיני סטרימים יכולים לשנות את הגלובל ממורי, והיות ואין לנו שליטה בתזמון של הקרנלים שרצים בסטרימים השונים, לא נהיה בטוחים על איזה, לאיזה דאטה אנחנו מצפים לקבל, לראות בגלובל ממורי באותה נקודת זמן. ולכן המנגנון דואג כך להבטיח ודאות. הוודאות מובטחת בצורה כזאת. אם קראת לדיפולט סטרים בנקודת זמן מסוימת, תדע לך שקודם כל, כל הנקודות, כל הפקודות שבכל הסטרימים שנשלחו לפני נקודת הזמן הזאת, קודם כל הם יבוצעו, ורק אחר כך נגיע לפקודה שלך בדיפולט סטרים, ורק אחרי שהפקודה שלך תתבצע, כל יתר הפקודות ביתר הסטרימים יבצעו. המשמעות של זה בעצם, מי שעובד במספר סטרימים, זה בעצם Global Synchronization, ודבר שיכול להפריע, ולכן אם עובדים כמה אפליקציות במקביל, רצוי מאוד שכל אחד יעבוד בסטרים נפרד. איך אנחנו עובדים מסנכרנים בסטרימים? יש לנו איזה CUDA device synchronizer, אבל זה פונקציה בעצם מאוד כבדה, היא בעצם מסנכרנת את ההוסט עד שכל הפקודות בכל הסטרימים שקיימים הושלמו. יש לנו אפשרות להסתנכן בצורה קלה יותר, או מוגבלת יותר לסטרים אחד בודד. יש לנו אפשרות להמתין עד על סטרים מסוים, עד שאיבן מסוים יקרה. זאת אומרת, פה אנחנו בעצם מסנכנים את כל הפקודות בסטרים מסוים שימתינו עד שאיבן מסוים יתרחש, ורק שהוא יתרחש אז הם יתחילו להתבצע. יש לנו אפשרות לעשות קווירים, ויש לנו אפשרות גם לעשות איבנט, סינכון של ההוסט עם איזשהו איבנט כלשהו של הקודה. אני מקווה שאני אוכל להראות את זה בדוגמה שלי. בואו נעבור כרגע לנושא של ה-Memory Execution Model. Execution Model דורש מאיתנו תובנה של הגדרה נוספת, שזה latency. Latency זה מספר ה-clock cycle שדרושות ל-Warp כדי להשלים את ה-Count Instruction שלו. עכשיו, אם מדובר על קודה שהיא אריתמטיק, זה יכול לקחת 10-20 Clock Cycle, כאשר Load Store של Off-Chip, Off-Chip זה כוונה Global Memory, מה שנמצא מחוץ לצ'יפ, שזה בעצם בעיקר בדרך כלל Global Memory, ה-Latency יכול להגיע למאות, תלוי בדיווייס. למשל, לפי הדוקומנטציה של NVIDIA לקפלר 3.x, זה בדרך כלל בסביבות 11. ואם השאלה 11 בעצם, זה דורש 44 וורפים. אנחנו תכף נראה שלקפלר יש בעצם 4 וורפ סקג'ואלים. זאת אומרת, בבת אחת הוא יכול להריץ 4 במקביל. אם הוא צריך להריץ 4 במקביל, הוא צריך 44 וורפים כדי להסתיר את הלטנסי שנוצר מאיזשהו טיפיקלית שהיא בעצם בערך גובה של 11, בערך של 11 clock cycle. עכשיו, איזה instruction מבוצעים איפה? ה-instruction של arithmetic
מבוצעים על ידי ALU, מבוצעים על ידי ה-CUDA, CUDA Core, שזה 32 ביטים float, arithmetic logic condition ALU. יש לנו את ה-double precision unit שמבצעים כמובן פעולות של 64 ביט, load ו-store, יש לנו את ה-LDST ו-SFU, זה SFU unit, זה פונקציות טריגונומטריות. עכשיו השאלה הייתה בעצם, אם שואלים בעצם למה ה-latency הוא 11, למה בעצם אנחנו לא מצפים שאנחנו ל-latency הרבה יותר נמוך, אז זה שוב בגלל התכונה הזאת של ה-devices, היחידות העיבוד שאנחנו עובדים הם פייפליין, שאנחנו מקבלים, אנחנו זה אומר ה-warp מקבל פרוססור יוניט שישרת אותו, הוא לא רק משרת אותו, הוא משרת כאן פקודות אחרות במקביל, ויש בפייפליין נוצרות רשימה תור של פקודות, והתור הזה יכול להיות, יש לו גם חסום, הוא גם מוגבל במידה מסוימת, אבל זה גורם לכך שהלייטנסי הוא יכול לעלות ולגדול. אוקיופנסי, אוקיופנסי זה הגדרה שבעצם אומרת מה בעצם מספר הוורפים הנוכחים שעובדים כרגע ביחס למספר המקסימלי שהדיווייס תומך בו. אם דיווייס רגיל תומך ב-64 וורפים ואנחנו כל הזמן מריצים 32, אז אנחנו בעצם עובדים ב-50% תפוסה, 50% אוקיפנסי, שזה אומר אנחנו מנצלים מחצית כביכול ממה שהדיווייס שלנו מסוגל לתת. תיאורטיקל אוקיופנסי זה בעצם חישוב האוקיופנסי בסטטיק טיים, עוד לפני, לא בזמן ריצה, שהוא בעצם מתבסס על ה-configuration, execution configuration, ומידת הצריכה, אנחנו תכף נראה דוגמה, הצריכה של הריסורסים שדרושים על ידי הקרנל, וה-CUDA device capabilities. achieved occupancy זה בעצם האוקיופנסי שבעצם נמדד הלכה לפועל בזמן ריצה. ומה זה נמדד הלכה לפועל בזמן ריצה? בעצם לכל קרנל שהוא רץ יכול לדרוש בעצם מיליוני clock cycle, ובעצם האוקיופנסי בעצם הממוצע של האכלוס של הוורפים על פני על ציר הזמן על פני כל אחד ואחד מהclock cycle. זאת אומרת, אנחנו עושים ממוצע על פני כל ה-clock cycle בזמן ריצה, ואז הממוצע הזה נותן לנו בעצם את ה-achieved occupancy של הקרנל. עכשיו, חזרנו חזרה לתיאורטיקל occupancy, ואנחנו נראה איך זה תלוי למעשה בשלושה גורמים. זה תלוי בבלוק סייד, בשר ממורי, ברג'יסטר סייד. סליחה, ואנחנו תכף נראה שאוקיופנסי הוא לא בהכרח קשור בפרפורמנס טוב יותר, לא בהכרח, יותר נראה במה זה תלוי. אבל בוא ניכנס כרגע לחישוב, דוגמה של חישוב, איך אנחנו מחשבים אוקיופנסי לדיווייס 5.0, זה בעצם מקסוול. אז התכונות של מקסוול שהוא בעצם תומך ב-64 וורפים במקביל, יש לו בעצם 4 וורפ סקדג'ואל, בכל וורפ סקדג'ואל יש מקום ל-16 וורפס, וסך הכל הוא תומך ב-64 וורפים, הוא תומך במקסימום פרד בלוק פר מולטי פרוססור, יש לו 32, יש לו 64K רג'יסטר ו-64 קילו בייט של ממורי. אז נתחיל בדבר הראשון, נניח שהבלוק סייד שלנו הוא בעצם 128, בחרנו 128, 128 זה 4 וורפים, 4 וורפים זה אומר שבעצם המקסימום של מספר הבלוקים שמוגבר על ידי הבלוק סייד הוא 64, 64 זה בעצם המספר המרבי של וורפים שכל SL תומך בו. אם אנחנו מחלקים את ה-64 ב-4 וורפים שכל בלוק נחוץ לו, אנחנו מקבלים שבעצם אנחנו יכולים להריץ מקסימום 16 בלוקים. זה המגבלה של בלוק סייד. בואו נראה לגבי שר ממורי. נניח שאנחנו זקוקים ל-5,000 בייט לשר ממורי לבלוק. אז מספר הבלוקים שבעצם מוגבל על ידי השר ממורי, אמרנו שיש לנו 64K של שר ממורי, מחלקים אותו ב-5,000, אנחנו מקבלים 13.1. 13.1
זה אומר שבעצם מספר הבלוקים הוא 13, והסיבה שאנחנו לא יכולים להכניס שברי בלוקים בתוך SM. בלוק נכנס במלואו ל-SM, אם הוא לא יכול להיכנס במלואו הוא לא ייכנס בכלל. נגיד, נעבור לפרמטר השלישי, ברגיסטר, נניח שהצריכה שלנו לפרט זה 48 רגיסטר לפרט, זאת אומרת לבלוק זה 128 כפול 48, 6144. אם אנחנו בעצם נחלק את המספר הכולל של הרג'יסטר שיש לנו, שזה 64K, 65536 ו-6144, נקבל 1067. שוב, אין מצב שאנחנו יכולים להכניס שברי בלוק לתוך SM, נכנסים רק בלוקים מלאים, אז בעצם המשמעות של המגבלה הזאת היא מגבלה של 10, זאת אומרת משלוש המגבלות, בלוק סי, שרטנר מורי ורג'יסטר, המגבלה שקובעת בסוף את האוקיופנסי זה המגבלה הכי מקבילה, שזה בעצם של הרג'יסטר, וזה 10. 10 בעצם אומר 10 כפול 4, אמרנו שלכל בלוק יש 4 וורפים, אז יש לנו 40 וורפים בסך הכל, 40 לחלק ל-64, בעצם קיבלנו 0.625 ל-62%. זאת אומרת, הנתונים האלה בעצם הביאו אותנו בעצם למצב של 62% אוקיפנסי, כלומר, בזמן שהמולטיפרוססור מאפשר לנו להריץ 64 וורפים בו זמנית, אנחנו בעצם, בגלל המגבלות שלנו של הרג'יסטר ואשר נאמרו, הגענו למצב פה ספציפית בגלל הרג'יסטר שאנחנו לא יכולים להריץ יותר מ-40 בו זמנית, וזה אומר 62. עכשיו, מי יכול בעצם להגיד לי מה יהיה האוקיופנסי אם אנחנו נשנה את השאר נאמרו ל-10,000 בתים? זאת תשובה מלאה? 24, בדיוק, בדיוק, נכון. 37, נכון. נמשיך. אוקיי, אז אם אני יכול להריץ את האוקיופנסי קלקולייטור, יש לנו בעצם כלי של NVIDIA בעצם מספק עבורנו, שבעצם הכלי הזה בעצם, כמו שאני אראה את זה כבר מהדיאגרמה, שנריץ פשוט לחסוך לנו בזמן. אנחנו בעצם באייטם העליון, אנחנו בעצם צריכים להכניס את ה... אתה יכול להריץ? אוקיי. באייטם הזה אנחנו צריכים להכניס באיזה קומפיוט קייפביליטי אנחנו עובדים. באופן אוטומטי הוא בעצם מכניס את כל התכונות של אותו מולטי פרוססור, הוא מאגד בתוכו את כל המידע של כל מולטי פרוססור. זה physical limits for GPU compute capability, במקרה הזה 6.1 זה פסקל, וכרגע יש לי איזה גרף, אנחנו רואים, אפשר להזיז בבקשה שמאלה קצת, יש לי שלושה גרפים שכל אחד מהם בעצם מראה לי איך השתנה לי האוקיופנסי כפונקציה של הבלוק סייז, זה הגרף הראשון. הגרף השני מראה איך השתנה האוקיופנסי כתלות בשארד ממורי, והגרף השני מראה איך השתנה האוקיופנסי כתלות ברג'יסטר. אנחנו רואים שבבחינת שארד ממורי, עד שאני לא אגיע ל-12,288 בתים לבלוק, עד אז אני בעצם יכול להישאר באוקיופנסי המלא. זה אוקיופנסי של 100%. ברגע שאני אגדיל רק את ה-shared memory לרמה של משהו כמו 20,480, האוקיופנסי ירד ל-50%. ובעצם גרפית אני יכול לראות די בקלות איך את הרגישות בעצם של ה-shared memory והשימוש גם ברג'יסטר וגם בשארד ממורי, עד כמה השינוי בשארד ממורי וברג'יסטר משפיע לי על האוקיופנסי.
באופן עקרוני אני רוצה אוקיופנסי גבוה, אבל נראה באיזה תנאי. התנאי הוא בעצם, אני יכול לבוא ולהגיד, התנאי של אוקיופנסי שיביא לנו תועלת, הוא ברגע שכל הוורפים יהיו מסוגלים לעבוד, ואחד לא יפריע לשני. אנחנו תכף נראה באיזה תנאי זה יקרה. בואו נעבור לשקף הבא. יש לנו אבל חדשות רעות, בעצם אחרי שעשינו את כל החישוב הזה של התיאורטיקל אוקיופנסי, ה-Achieved Occupancy בדרך כלל או שהוא יהיה קטן או שהוא שווה, אבל הוא לא, בדרך כלל הוא יכול להיות קטן או שווה מהתיאורטיקל. והשאלה הראשונה היא, למה בעצם ה-Achieved Occupancy שבעצם נמדד לאור זמן על פני כל הקלוק סייקל לא זהה לתיאורטיקל, מה שעשינו, אותו חישוב שעשינו בסטטיק טיים. אז ההסבר ראשון שמסביר למה ה-Achieved Occupancy נופל מהתיאורטיקל הוא בגלל Unbalanced Workload. ולמה Unbalanced Workload בין בלוקים יכול להסביר דבר כזה? אם בעצם, רגע שנייה, עוד לא נגיע לשני, ברגע שיש לנו בתוך בלוק חלוקה של עומס לא אחידה בין הוורפים, יכול להיות מצב שכל הוורפים סיימו את העבודה שלהם, אבל נשאר לנו טייל אפקט, איזשהו וורפ אחרון שבעצם נשאר בתוך הוורפ סקדיול, והוא בעצם מחזיק את כל הריסורסים של הבלוק ולא מאפשר בעצם לשחרר אותם עד שהוא בעצמו לא יסיים את העבודה. וברגע שהוא נשאר לבד, האוקיופנסי של הדיווייס יורד, משום שבאותו עת כל אותם וורפים שיצאו בעצם השאירו מספר נמוך של וורפים בתוך הוורפ סקדיול, ואז נוצר מצב שיש מספר נמוך של וורפים עובדים וזה יוצר בעצם אוקיופנסי נמוך. סיבה נוספת שזה יכולה להיגרם ל-Achieved Occupancy נמוך זה Unbalanced Workload Across Block. Across Block זה אומר שה-Tile Effect זה לא משהו שקורה בתוך כל בלוק, אבל זה קורה בסוף של הריצה של הקרנל. בבלוק מסוים, בלוק מסוים שנשאר, בעצם הוא נשאר ובעצם מעכב את כל הקרנל, זאת אומרת חוסר איזון ברמה של בלוקים ולא ברמה של וורפים בתוך בלוק. סיבה נוספת יכולה להיות שאנחנו בכלל עשינו לונג' עם פיוב, עם מספר נמוך מדי של בלוקים, או אפילו מספר נמוזן. נניח שאנחנו מספר הבלוקים שלנו 13 ויש לנו 5 SM. המספר הזה לא התחלק שווה בשווה, וזה יוביל אותנו למשל לנושא של unbalanced, בנושא של בלוקים שעבודה הם פשוט קטנים, אנחנו פשוט לא יהיה לנו מספיק בלוקים להכלס את כל ה-work scheduling שקיימים במחשב. Work schedule, פה אנחנו נכנסים לאחד הקומפוננטות המרכזיות של, בעצם של המכשיר. בעצם ה-Warp Schedule, התפקיד שלו בעצם להריץ את הקרנל, להריץ את הבלוקים. עכשיו, כאשר אנחנו מריצים קרנל, יש בעצם שלושה פרמטרים, זה הבלוק וה-Grid Size שהם נקבעים על ידי Execution Configuration, יש את ה-Shared Memory ואת ה-Register שנקבעים על ידי הקוד של הקרנל, ו הקומפוננטה של ה-Compute Work Distributor בעצם התפקיד שלו בעצם לעשות assignment לבלוקים לתוך SM כל זמן שיש מספיק מקום ב-SM. ב-SM בעצם מה שקורה לכל SM יש capacity מסוים ואנחנו רוצים למלא אותו ככל האפשר בכמה שיותר בלוקים. יש לנו איזו מגבלה שאנחנו לא יכולים בעצם להכניס חלק מבלוק ב-SM. אנחנו חייבים להכניס במלואו, אם לא יהיה מקום לבלוק שלם, הבלוק נגיד שלא יהיה מקום, אז הוא לא ייכנס בכלל. הסיבה שבלוק חייב להיכנס במלואו ל-SM, משום שאם אנחנו נפצל אותו בין כמה SMים, נגיע למצב שיש וורפים בין שני SMים שלא יכולים לתקשר עם השאר ממורי. השאר ממורי הוא משותף רק ל-SM אחד.
אז אם אנחנו תיאורטית הייתה אפשרות לפצל בלוק בין כמה אסמים, היה נוצר מצב שוופים עם אסם אחד לא יכולים לתקשר עם וופים באסם אחר, בגלל שהם לא מכירים אחד את השורד ממורי של השני. ולכן המגבלה היא שכל הוופים של אותו בלוק חייבים להיות מוקצים לאותו אסם, וכולם מוקצים ביחד לאותו אסם, וברגע שהם מוקצים, הם נשארים באסם הזה עד שהם מסיימים את העבודה שלהם, הם לא עושים מיגריישן לשום אסם אחר. מה קורה בעצם אם אין לנו מקום, ובדרך כלל זה יהיה המצב, אנחנו רוצים להריץ מיליוני פרדים. הבעיה שלנו בדרך כלל היא הרבה יותר גדולה מהקפסיטי של המכשיר, ומספר הבלוקים כמובן, המכשיר לא יכול, הדיווייס לא יכול להכיל את כל הבלוקים. אז מה שקורה, יש לנו תור של בלוקים, והם ממתינים בעצם, ברגע שבלוק מסיים, בלוק אחר נכנס במקומו. הרזולוציה של כניסה ויציאה היא ברמה של בלוקים, היא לא ברמה של וורפים. ולמה היא לא ברמה של וורפים? כי וורפ לא יכול להיכנס ולבצע פעולות בצורה עצמאית, כי אין לו את השאר ממורי. השאר ממורי זה ריסור שמוקצה ברמת הבלוק. גם לו תיאורטית וופ יכול היה, לא היינו בעצם משתמשים בשאר ממורי, יש לנו הרבה פעולות שבעצם דורשות סינכון בין כל הפרדים של אותו בלוק, וברגע שלא הקצנו את כל הוופים ביחד ורק נתנו לוופ מסוים או חלק מהוופים של בלוק לעבוד, הם לא יכולו להמשיך את העבודה שלהם, כי הם לא יכולו להסתנכן עם יתר הוופים של אותו בלוק. כלומר, כל הבלוק כמכלול נטען, ורק כשבלוק מסיים את העבודה שלו, רק אז נכנס בלוק חדש. כאשר הבלוק מסיים, אז הוא בעצם משחרר את הריסורסים שלו, שזה השאר ממורי, וכמובן שכל וופ מסיים, אז הריסורס שלו, שזה הריסורס שלו זה הרג'יסטר, גם משתחררים, וכאשר בלוק חדש הוא אסיין לאסם, כל הוורפים הופכים להיות אקטיביים. כלומר, באותו רגע שוורפ אסיין לאסם, בעצם כל הוורפים מקבלים ריסורסים. הריסורסים שמקבלים זה רג'יסטר, רג'יסטר פר לכל וורפ מוקצים הרג'יסטר שלו, ולכל בלוק מוקצה גם השארד ממורי. וכל הריסורסים האלו נשארים עם הבלוק הזה עד שהוא בעצם מסיים את העבודה שלו. עכשיו אנחנו בעצם מגיעים לנקודה שבעצם בכל clock cycle, ה-work schedule צריך בעצם לקבל החלטה לאיזה וורפים צריך בעצם לתת את העבודה. הרי יש לנו ב-SM בדרך כלל ארבעה work schedule'ים, שלכל אחד מהם בכל clock cycle יכול להיכנס וורפ אחד לעבודה, כאשר יש באותו, לכל וורפ schedule יש 16 וורפים בתור, הוא צריך לתת לוורפ אחד להחליט את, לתת לביצוע. הביצוע יינתן רק לוורפ שכמובן מסוגל לבצע את העבודה. וורפ שמסוגל לבצע את העבודה, הטרמינולוגיה שלו זה eligible וורפ, ומי שיבחר מתוך אותם eligible warp לביצוע זה נקרא selected warp, ואותו warp שיבחר לביצוע על ידי warp schedule תינתן לו ההזדמנות לבצע את הפקודה הבאה או שתי הפקודות במידה והן בלתי תלויות. עכשיו, יכול להיות מצב שהwarp schedule יכול להיות מצב שבעצם אנחנו מגיעים למצב של הבדל בין ה-instruction שהם issued ל-instruction של ה-executed. מה זה אומר? בעצם שאנחנו מקצים בעצם פקודה מסוימת ל-warp, זה לא אומר שהפקודה ממש מתבצעת פקודה אחת, היא נפרסת לפעמים פקודה אחת, נפרסת ל-executed שתי פקודות. מה הסיבה לכך? בעצם יש לי instruction והיא בעצם מבוצעת על ידי
שתי פקודות למעשה, executed על ידי שניים. מה הסיבה? הסיבה שיש לנו divergence. Divergence זה בעצם התפצלות, התפצלות על ידי conditional branch. Conditional branch זה בעצם if statement. If statement אומר לחלק מהפרדים של ה-warp תעשו פעולה מסוימת, וליתר הפרדים לעשות פעולה אחרת. עכשיו, היות ואמרנו ש-warp מבצע את כל הפעולות שלו, כל הפרדים עובדים ביחד, השאלה שנשאלת, איך אנחנו בעצם יכולים להגיע למצב שחלק מהפרדים עושים פעולה אחת וחלק מהפרדים עושים פעולה אחרת? הרי אמרנו שזה סימטי, זה סינגל אינסטרקשן מולטיפל פרד. אז הדרך של הרנטיים של הקודה לבצע את זה, זאת אומרת שיש קונדישיונל ברנץ, שיש איף סטייטמנט, אז חלק מהפרדים מבצעים את הפקודה שהתנאי הזה תקף לגביו, ואותם פרדים שהתנאי לא תקף להם הם איידל, הם פשוט דיסייבלד לאותו אינסטרקשן. ולאחר מכן יש את האינסטרקשן של המשלים, נגיד יש לנו איף ואלס, מבוצע גם האיף וגם האלס בזה אחר זה. ברגע שלסטייטמנט הראשון כל הפרדים ש נפלו בתנאי הראשון מבוצעים אז, והפרדים שבעצם לא עברו את התנאי בעצם הם איידל ולא מתבצעים, באלס המצב מתהפך וכל מי שלא ביצע מתבצע איידל, ומי שכרגע עובר את התנאי של אלס כן מתבצע. כלומר ההתפצלות של ה-if statement הזה שלנו היה instruction issue אחד, הופך בעצם בזמן ביצוע לשתי פקודות. עכשיו אנחנו יכולים בעצם לראות את זה בזמן ב-insight, לראות את ההבדל בין ה-executed instruction ל-issued instruction, כמה פקודות בעצם שלחנו וכמה פקודות שבוצעו. במקרה שאין condition once זה יכול להיות ממש קרוב, אבל ברגע שיש branch זה יכול להיות הבדל. נמשיך בעבודה של ה-warp schedule. ברגע שה-warp schedule מגיעים לו, ברגע שמגיע כל clock cycle, אמרנו שהוא צריך לקבל החלטה אם יש לו יותר מ-eligible warp אחד, את מי, למי לתת לביצוע. יש הרבה מאמרים, נתת פה דוגמה אחת של מאמר שבעצם מראה את באיזה לבל של מורכבות ה-Warp Schedule מתמודד ומה צריך להיות האלגוריתם. יש אלגוריתמים שונים, NVIDIA לא ממש מפרטת באיזה אלגוריתמים משתמשים, אבל יש יותר מאפשרות אחת, ומכאן זה הופך את האלגוריתם של ה-Warp Schedule לקבל את ההחלטה לאיזה Warp לתת את הפעולה. ההחלטה הזאת היא לא טריוויאלית, ויש פה בעצם מהות ההחלטה אפשרות לשפר את הביצועים של המערכת. הסיבה השכיחה ביותר שוורפ לא מוכן לבצע את הפקודה הבאה שלו לפי הדוקומנטציה של NVIDIA, זה שהאינפוט אופרנד שלו הוא לא רדי, הוא עדיין לא מוכן. והסיבה לכך, סיבה אחרת לכך, שהוא בעצם ממתין על סינכרוניזיישן פוינט, שזה בעצם סינק פרד. זה בעצם הוא ממתין לנקודת סינכרון שכל הפרדים הגיעו לאותו נקודה. זה שתי הסיבות המרכזיות. עכשיו, אנחנו בעצם רוצים להגיע תיאורטית למצב שה-SM הוא fully utilized. מה זה fully utilized? כאשר לכל clock cycle, לכל warp schedule, יש תמיד איזשהו warp לתת לו לביצוע, לכל clock cycle. אם באופן עקרוני היינו מגיעים למצב, לא תמיד זה אפשרי, אבל לא היינו מגיעים למצב שלכל clock cycle, לכל warp schedule, יש תמיד מועמד לתת לביצוע, אז היינו בעצם מגיעים למצב שה-SM is fully utilized. ובעצם אנחנו במקרה כזה בעצם ה-latency is fully aided. מה זאת אומרת ה-latency is fully aided? מה אומר ה-latency? ה-latency בעצם זה אומר הזמן שלוקח לאינסטרקשן עד שהוא מתבצע. אם ה-latency לא היה מוסתר במלואו, לאיזה מצב היינו מגיעים? היינו מגיעים למצב שה-warp schedule מגיע ל-
קלוק סייקל מסוים, ואין לו בעצם מועמדים, כולם עסוקים. ובמקרה כזה, הקלוק סייקל הזה הלך לאיבוד. ואם יש הרבה כאלו, אז אנחנו בעצם מגיעים למצב שהיוטיליזיישן של הדיווייס בעצם יורד. והמטרה שלנו בסך הכל היא בעצם להגיע למקסימום יוטיליזיישן. מקסימום יוטיליזיישן זה בעצם מקסימום פרפורמנס. בואו נמשיך. אז מה זה בעצם eligible warp? eligible warp שהזכרנו זה בעצם warp שהוא בעצם מוכן לביצוע. כלומר, הפקודה שלו was fetched, כלומר נקראה ומוכנה וכל הארגומנטים מוכנים והresource, הריסורס של ה-SL, יש לו ריסורס שהם מוכנים. זאת אומרת, שוב, לא שה-FP, הקורים של 32 או של Double Precision או Load Store Unit הם מוכנים עבורו, יש כל אחד מהם פייפליין, הפייפליין הוא כזה שהוא עדיין יכול לקבל לתוכו עוד את הפקודה של הרופ הנוכחי. אם זה המצב, הרופ הוא eligible. אגב, ה-eligible warp זה סטטוס שיכול להשתנות בכל clock cycle. warp שהיה stall בclock cycle הקודם יכול להיות eligible בclock cycle הנוכחי, פשוט מהסיבה שקודם בclock cycle הנוכחי לא היו לו resource available, ועכשיו בclock cycle הזה פתאום התפנו. אז הוא הפך להיות מועמד לבעצם ריצה, הוא מועמד לריצה. עכשיו בוא נלך לצד השני, מה הסיבות שוורפ הוא בעצם סטולט? סטולט זה וורפ שבעצם לא מוכן לריצה. הסיבות יכולות להיות מספר סיבות, סיבה ראשונה זה יכול להיות שהפייפליין ביזי, זאת אומרת הוורפ עצמו יש לו, הוא מוכן, יש לו את האינסטרקשן, הוא פאץ', ארגומנטים רדי, הכל טוב ויפה, אבל הריסורס שהוא נחוץ לו, אם זה לודסטור, הפייפליין של הלודסטור עמוס לגמרי, הוא לא מוכן לקבל אליו וורפ חדש, אם הוא צריך פלוטינג פוינט פרוססינג, הפייפליין של הפרוססורים של 32 ביט, גם עמוסים מלאים, אז הוא לא מסוגל להתבצע, אין לו שום ריסורס אבייבל, הפייפליין מלאים. אפשרות אחרת שהאינסטרקשן עדיין לא פאץ'. חמש דקות, אוקיי. אפשרות שלישית, שיש לנו מספר גדול מדי של pending memory operation. האם ברגע שאנחנו נמצאים במצב שיש לנו pending memory operation, אנחנו לא נוכל לעשות פקודה של memory חדשה, כל זמן שהמemory הזה, הפנדינג האלו לא הסתיימו. כלומר, יש לנו מגבלה מסוימת של ה-Device, כמה memory operation הוא יכול לתמוך כל כמה clock cycle. יש לנו סיבה אחרת שיכולה להיות memory dependency. כלומר שה-memory dependency זה אומר שה-LDST unit, שוב הם לא available או fully utilized, or too many requests already issued. זאת אומרת, שוב יש לנו מצב שה-pipeline, שה-LDST unit הם בעצם דפוסים מלאים. יש לנו סיבה של execution dependency, זה אומר שבעצם הריסורס, הוורפ הזה נחוץ לתוצאות שבעצם תגענה מפקודה נוספת שעדיין לא התבצע. וסיבה נוספת שעליה גם נזכרנו שיש לנו סינכון. זאת אומרת, יצא לנו וורפ שהוא זריז, הוא הספיק לסיים את העבודה שלו, אבל הוא כעת ממתין על sync thread, שזאת אומרת, זאת פקודה של סינכון, שבעצם אומרת, אתה תחכה כרגע, עד שכל הוורפים של אותו בלוק יגיעו לאותה נקודה שאתה הגעת אליה. Active warp זה בעצם warp שהוא אקטיבי, זאת אומרת, ברגע שהוא assign ל-warp schedule, כלומר שברגע שהבלוק נהיה אקטיבי, כל הוורפים שלו הופכים להיות אקטיביים, ובעצם הם מתחלקים לשתי קבוצות, כאלו שהם eligible, מספר ה-eligible warp ומספר ה-stall warp, ביחד מרכיבים את כל המספר של ה-active warp. ה-selected warp זה מה שהזכרנו, זה אותם, אם יש לנו ארבעה warp schedule'ים, זה אותם ארבעה warp'ים שנבחרו מתוך ה-selected warp כדי לבצע את ה-next instruction, וה-warp divergence זה אותו התפצלות שנובעת מ-conditional branch וגורמת לכך שאותה פקודה בעצם תתבצע פעמיים,
בשני פסים שונים, גם הפס הראשון יתבצע וגם הפס השני, שבכל פס בעצם יבוצע חלק מהפרדים והשאר הפרדים בעצם יהיו disabled. וזאת דוגמה למשל של work schedule של קפלר, שאנחנו רואים שיש לו dual instruction unit, ששוב, אם אין תלות בין שתי הפקודות האלו, הם יתבצעו ביחד, אם יש תלות, אז הם יתבצעו אחד אחרי השני, ואנחנו רואים פה בעצם שכל האינסטרקשן האלו מתוזמנים אחד אחרי השני, כל אחד לפי מה שפנוי. זאת אומרת, יש לו סקורבורדים ל-Long Latency Operation, ה-Work Schedule מספיק חכם כדי לדעת, לתת ניקוד לכל work כדי לקבל החלטה חכמה, הוא צריך להיות מאוזן והוגן כלפי כולם, כי הוא למעשה רוצה לא ליצור מצב של unbalanced load בין כל, בין כל הבלוקים, אז הוא רוצה לתת מצב סיכוי זהה לכל הבלוקים באותה שווה, סיכוי שווה לכולם. והדוגמה הזאת שבעצם מראה איך ה-work schedule מתזמן בין כל ה-instructions. ובעצם התובנה, אני חושב שפה אני אסיים, כי הזמן שלנו רץ, יש לנו עוד דברים שלא ידעתי, אבל בעצם התובנה היא שבעצם אנחנו כדי להגיע ל-full utilization, שבעצם full utilization זה maximum performance, אנחנו בעצם נגיע ל-full utilization כאשר נגיע ל-full idling latency. full idling latency זה אומר שבעצם לכל instruction ש... לכל clock cycle שאנחנו נגיע אליו, תמיד יהיה איזשהו warp, תמיד יהיה תמיד איזה eligible warp שה-work schedule יהיה מוכן לתת לו את העבודה. ובעצם זה בעצם הופך את המהות המכשיר שאנחנו עובדים עליו, למכשיר שבעצם כל ה... אם אנחנו מסכמים מה CUDA device הוא עושה בעצם בשלוש מילים, זה hiding latency machine. זה בעצם אם אני, בעצם אם משווים את ה-CPU שהוא בעצם מינימל latency, הוא בעצם ה-CUDA device, הוא בעצם המהות שלו היא בעצם hiding latency. hiding latency בעצם זה הכלי שלו בעצם להביא למקסימום throughput, שבעצם זה full utilization. יש עוד אחרים, אבל אני לא אגיע, חוזר הזמן.